לזהות התעללות בגן של הילד שלך. מרבית ההורים שחוו את הדבר הנורא הזה מספרים שלא היה משהו קונקרטי בשינויים של הילד, אבל בדיעבד הם היו יכולים לסמן סימני אזהרה כלשהם כתמרורים שכדאי לשים אליהם לב. אחד, לא כל הילדים בוכים בכניסה לגן, אבל תבדקו איך הילד שלכם נכנס לגן. האם הוא משותק? האם הוא מנותק? האם הוא בוכה? האם הוא שמח וצועל? נכון שהרבה מהילדים שחוו התעללות הלכו לגן בשמחה או עברו לזרועות המתעללת בשמחה, אבל כאן המקום לומר שאין סימן אחד מובהק, אלא התייחסות לכלל תמרורי העזרה. ותזכרו שאין מצב שהילד שלכם סתם ככה בוכה, זה לא רק לתשומת לב, שהיא נכונה לכל התנהגות של הילדים שלנו, אבל בכי מגיע כי יש מוקד רגשי שהילד לא יודע איך להביע אותו במילים. ילד לא בוכה סתם. שתיים, הרבה מאוד הורים משתפים שהלילות היו קשים, היה קשה להירדם או להתעורר, השינה הייתה לא רציפה, היו אמירות קשות סביב השינה כמו, אני ישן יפה ואת לא כועסת, נכון? תתבוננו על השלב של השינה של הילדים שלכם ותבדקו מה השתנה בו. שלוש, התנהגויות ותגובות במהלך היום, כמו אפתיות בתגובות או ניתוק, פחד שמתעורר פתאום בלי שום סיבה מוצדקת, ואחד מהדברים שהרבה הורים חוזרים עליו זה התחת חפצים או הראש על הרצפה, התנהגות משחיתה לציוד, או ממש להטיל חפץ על הראש או להטיל את הראש לכיוון חפץ. הילדים שלכם מתנהגים את מה שהם מכירים, הם כנראה הכירו את זה בגן. טיפ שככל הנראה הרבה גננות ישנאו אותי עליו הוא שאם יש ספק, אין ספק. התפקיד שלנו, ההורים, הוא לוודא שהילד שלנו נמצא במקום בטוח. והיום, כשאין כבר על מי לסמוך שיוודא את זה בשבילנו, אני לא מאמינה רק בפשוט לסמוך על הגננת. עברו ליד הגן בהפתעה, תאזינו למה שמתרחש, אל תהססו לשים מכשיר האזנה, כן, כן, זה נורא קשה לגננות לשמוע את זה, אני יודעת שאני הולכת לחטוף כאן תגובות מגננות, וזה לא מעניין אותי. הילדים שלנו יותר חשובים לי מתגובה קשה. אני מאמינה שאם גננת סומכת על עצמה, אין לה על מה להתעצבן על קריאה שכזו. והכי חשוב, תזכרו לא להאשים את הגננת בדברים מטופשים וחסרי משמעות. הן לא בחקירה שלכם על ידכן, וכן, כנראה שהילד שלכם יפכה בגן, וכנראה שהוא יתבאס בגן, ולא תמיד הוא יקבל את היחס שבא לכן שהוא יקבל. אבל בבדיקה שלכם תתמקדו סביב אלימות מילולית, נפשית ופיזית. אני לא יכולה לסיים את הסרטון בלי עוד דבר אחד חשוב, אני מאמינה שהתעללות בגן היא לא רק כלפי הילדים, אלא גם באמירות קשות שנאמרות בכל רם כלפי הילדים. אנחנו רואים את זה כל הזמן, גננות שמצלמות את הילדים ואז אומרות בקול רם על ההורים, הנה הנה שההורים הסתומים יהיו בשקט, או גננות שמכריחות את הילד לישון בצהריים. אני יודעת שהאלימות יכולה להיות בכל כך הרבה מוקדים, ומה שמוליך אותי בבחינה מהי אלימות, היא השאלה, האם זה מותאם לילד שלי? עוד נרחיב על זה בסרטונים הבאים, אבל אני מחכה לתגובות שלכם כאן, אני יודעת שאני הולכת לחטוף, גם לעוקב שלכם באינסטגרם.